בראשית הייתה מחשבה. צעדנו איתה כולנו, הלכנו לאורה. גם הילדים שלנו ממשיכים בדרך הזאת, בסניפי בני עקיבא השונים. ועכשיו, המחשבה והמעשים הופכים לבניין. בניין של עשייה, בניין של תרומה לחברה, בניין של מדינה, הבניין שלך ושלך, הבניין שלנו. היכנסו לאתר, מצאו את השבט שלכם ותרמו לבנה לבניין הבית שלנו. הוסיפו עוד פתח לעשייה, קנו עוד נדבך לעתיד. ביחד, אבן ועוד אבן, נבנה בית גדול, בית של תנועה. מהגרעינים הראשונים, דרך שבטי יובל ועד השבט החדש. זוגות שהכירו בבני עקיבא בנו בית והקימו משפחה. בוגרים ונוער מכל הגילאים ומכל הסניפים. נבחרי ציבור, רבנים ואנשי עשייה, קומונריות וקומונרים בעבר ובהווה, מדריכים, חניכים והורים שגדלו והתחנכו בבני עקיבא. על דגלנו כולם מצטרפים ותורמים לבניית בניין בני עקיבא. בית בני עקיבא, כאן בונים עתיד.